ומכאן נקנח איך לא עם ה-NBA. נכון לרגע זה אנחנו עדיין נמצאים בחצי הגמר האזורים שחשבתי שאני אסקר כל משחק ומשחק בהם אה, גם עם ניתוח וידאו אבל זה לוקח המון זמן במיוחד שיש שני משחקים בלילה ואז שאני מסקר משחק אחד לפעמים לא נותר לי זמן למשחק השני אז אני בכל מקרה אסקר את המשחקים כאן בחדר הלבשה בשביל זה אני גם עושה את הפורמט הזה וגם הרבה מכם ביקשתם ממני יורו ליג אבל יורו ליג אני אעשה לקראת הפאנל 4 אה, כי אני חושב לא הספקתי לעשות כל משחק ומשחק בחצי הגמר האזוריים אבל אני אעשה את זה בגמרים האזורים לפחות שיהיה משחק אחד כל לילה ואז ככה אני בטוח יכולה להספיק את זה ונכון לרגע זה יש לנו ארבע סדרות שכולן בשתיים אחת וכולן מצוינות למעט לדעתי אחת שהולכת אה, להתפוצץ כרגע אה, אז אני אתחיל קודם כל מהטנדר מבריקס שנכון להקלטת סרטון זה היה להם משחק ביום אה, מוצאי מוצא שבת היה להם משחק בין הטנדר למבריקס משחק אדיר אה, בין שתי קבוצות שבאו להילחם, לשרוט, להרביץ במהלך המשחקים האלו, והמשחק האחרון, מי שהתעלה לצידו, כי לוקה באמת נראה חצי כוח מבחינת היכולת שלו לשלוט במשחק, מבחינת היכולת הפיזית שלו זה קיירי אירווינג עם כמה סלים גדולים, וכמובן, מעל כולם, פי.גיי וושינגטון בשני משחקים שפשוט מפטמים אותו במקומות הנכונים. שאני חושב שאוקלאומה קיבלה החלטה שהוא יהיה השחקן שיביס אותה, ונכון לרגע זה, הוא מצליח להביס אותה בשני משחקים מתוך שלושה, אבל שימו לב שדאלאס הורידו 15 ריבאונים בחלק ההתקפי. אני דיברתי על כך שזאת החולשה המרכזית של אוקלאומה, ובמשחק מספר 2, וגם במשחק מספר 1, דאלאס במשחקי החוץ לא הלכה הרבה לרי� אוקלאומה. במשחק הזה היא הלכה לריבאון ההתקפה ובאה על שכרה עם 15 ריבאונים שנתנו לה עוד ועוד פוזיישנים שאפשר להגיד שבסוף יכו... היו חלק משמעותי מאוד בעובדה שהיא גם ניצחה את המשחק. ושאלה אמיתית שצריכים לשאול כמה לוקה יוכל להמשיך באינטנסיביות הזאת כי הטנדר נראים שהם הרבה יותר צעירים הרבה יותר טריים אבל אין מה לעשות גם בעניין הניסיון משחק תפקיד והם עושים כאן גם הרבה טעויות תוך כדי המשחקים שאני אומר לעצמי בואנה אם היו מנוסים בעוד שנתיים של uh, ניסיון פ ובעיקר נעבור לסלטיקס נגד קליבלנד הסלטיקס נכון לרגע זה מובילים 2-1 וניצחו במשחק מספר 3 לקחו את הביתיות חזרה אחרי שניצחו בקליבלנד דונובל מיטשל פשוט מוביל לבד כרגע את קליבלנד במהלך המשחקים האלו במהלך הפלייאוף ובמהלך המשחקים האחרונים התלות בו הופכת להיות יותר ויותר גדולה עכשיו בטח אם איך שגרלן נראה לאורך כל הפלייאוף גרלן בינתיים נראה כמו הצל של עצמו הוא נראה פשוט לא טוב כאופציה שנייה לצד, לצד דונוב שאותו קליבן ניצחה. עכשיו, מהצד של בוסטון... אני חושב שיש להם מצ'אפ מאוד מאוד טוב נגד קליבלנד מבחינת הפורוורדים. במובן מסוים אפילו הפתיע אותי שקליבלנד יצליחו לנצח במשחק מספר 2. אבל uh, כנראה שבוסטון, אתם יודעים, בדיוק כמו במשחק מול מיאמי, יש לה איזה שהם נפילות מתח כאלה. השאלה מה יקרה כשהיא תשחק נגד קבוצה טובה יותר. ואני לא בטוח שהקבוצה הטובה יותר תגיע בכלל בגמר המזרח, אלא בגמר ה-NBA. ואיזה קבוצה היא תקבל שם, במידה והיא תגיע לשם, איזה קבוצ בצורה טובה, הוא על 4 מ-18 מהשלוש בתור הסנדר שאמור לרווח את המשחק בינתיים זה עוד לא פוגע בהם אבל שוב אני אומר, כשתהיה קבוצה טובה יותר, חזקה יותר זה יכול לפגוע בהם משמעותית כרגע הם בשתיים אחת, אני לא חושב שיש להם הרבה מה לדאוג אבל ללא פורזינגיס זה נראה שיהיה להם קשה יותר ויותר ללכת עד הסוף ומכאן נשארים במזרח, ועוד קבוצה שיהיה לה קשה מאוד ללכת על הסוף, בטח עם העייפות הפיזית של השחקנים שלה, ואני חייב להגיד שזה היה די ברור, זה הניו יורק ניקס שקיבלה סל ניצחון אדיר מנמברד, שעשה חמש נקודות, את שני הסלי השדה היחידים שלו במהלך המשחק, הוא עשה ברבע האחרון, שחקן עם הרבה מאוד ובוס, שבאמת הגיע למאני טיים, והצליח לעשות עבור אינדיאנה את ההבדל, למרות שהוא לא כלה סל שדה אחד עד לרבע הזה, זה פשוט מדהים. ומראה ש אינדיאנה במשחק הזה קיבלה הופעה מצוינת מתיירי סאלי בורטון עם 35 נקודות, 4-4 עם 7 אסיסטים ומיילס טרנר עם 3 חסימות ו-21 נקודות, גם פסקל סיאקם אפקטיבי מאוד מהשדה, 9 מ-14 אבל כרגע מבחינתי הסיפור זה הניו יורק ניקס כי כרגע הניקס הרוטציה שהייתה קצרה מאוד עבורם הולכת ומתקצרת יותר ויותר. ג'ו שרט משחק כבר כל כך הרבה משחקים, 48 דקות, במשחק הזה הוא קיבל הרבה מנוחה של כמעט 5 דקות על הספסל. הוריד 18 ריבאונדים, פשוט שחקן אדיר, באמת רול פלייר מצוין, אבל השאלה כמה הם יכולים להחזיק ככה ללא שחקנים ברוטציה. אננובי פצוע וכרגע עוד לא ידוע בדיוק מתי הוא יחזור, מיטשל פצוע וכרגע עוד לא ידוע מתי הוא יחזור. אוגדנוביץ' סיים את הפלייאוף, השאלה מאיפה הם מביא אגב, גם למשחק הזה ג'לן ברונסון היה בסימן שאלה האם הוא יוכל לשחק או לא. הוא נתן פה משחק לא טוב מהשדה, 10 מ-26, והמשחק תלוי בו מאוד מאוד מאוד. וכרגע הניקס ממשיכים להיות מאוד מאוד קצרים, מאוד אינטנסיביים, אבל אני לא בטוח בכלל שהם עם ידם על העליונה, כל עוד אינדיאנה תצליח לנצח את המשחק הבא. אני חושב שהעייפות תכריע אותם, אני דיברתי על זה גם במשחק הראשון והשני, כשהם ניצחו את המשחקים, שהעייפות יכולה להכריע אותם מאוד, במידה והם יגיעו למשחק מספר 6 7, ונלך כאן לסדרה ארוכה. ומכאן לאלופה המכהנת והסדרה המפתיעה של חצי גמר המערב, דנבר נגץ, שמנצחת את מינסוטה ומצמקת את הסדרה גם כן לשתיים אחת, שלושה ניצחונות בחוץ, ובמשחק שבו דנבר בעצם חוזרת לעצמה, במיוחד בחלק ההתקפי. אני התארחתי לא מזמן ב"עושים NBA" ודיברתי על כך, אחרי המשחק הראשון התארחתי, ודיברתי על כך שהדרך של דנבר לנצח את הסדרה הזאת מבחינתי, היא לא דרך ההגנה, היא דרך ההתקפה. מינסוטה היא לא קבוצת התקפה מטורפת גם צריך למצוא את הפתרונות התקפית מולם לפני שאתה צריך למצוא אותם בחלק ההגנתי. ודנבר פשוט מצא את זה במשחק מספר 3. יוקיץ' עם כמעט טריפל דאבל של 24 נקודות אפקטיביות מאוד, 14 ריבאונדים, 4 מהם בהתקפה, 9 אסיסטים, 3 חטיפות ו3 חסימות. אבל לדעתי השחקן המשמעותי ביותר זה ג'מאל מרי. ברגע שהוא טוב, כל המשחק נפתח לדנבר, ואני לא בטוח שדנבר תוכל למצוא את הפתרונות האלה גם במשחקים הבאים. אני לא יודע אם זה משהו חד פעמי, כי גם אירון אבל מה שבטוח זה שאם דנבר מנצחת את המשחק הבא וממשיכה להיות עם ידה על העליונה, פתאום יש איזשהו פליפ וסוויץ' שקורה בסדרה הזאת ודנבר חוזרת להיות הפיבוריטית הברורה במיוחד לקראת החזרה אה, למשחקים בדנבר. כי צריך לזכור שגם למינסוטה יש חוסרים, זאת אומרת זאת לא קבוצה מושלמת, זאת קבוצה הגנתית מדהימה. וראינו את זה גם ללא רודי גובר אגב, שבמשחק ללא רודי גובר הם עדיין הצליחו להיות דומיננטים מאוד בחלק ההגנתי, יחד עם קאל איינדרסון בעמד אקסנדר, ווקר, נזריד, יש להם הכל, יש להם את הגוף הגדול, את האורך, את האתלטיות, את הרצון, הכל. אבל בהתקפה, ג'נדן מקדניאלס יכול להיות נטל, רודי גובר הוא כמובן יכול להיות נטל בחלק ההתקפים, לא משתמשים בו כמו שצריך, ושם דנבר צריכה להיכנס, בריא כזה. והיופי כאן ששום סדרה, אולי למעט סלטיקס, קו הליר, זה מידה ודונובל מיטשל שלא בריא, היא לא גמורה, והכל הלכת, יכול ללכת כאן לכל כיוון, וזה בדיוק מה שאנחנו רוצים מפלייאוף בצורה הכי טובה ומשחקים את הכדורסל הכי טוב שיש, כדורסל איטי וכדורסל אמיתי של פלייאוף. אז חברים, אהבתם את הפורמט, תשכחו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ, לדרג אותנו בספוטיפיי, לעשות את כל הדברים שעוזרים לנו לגדול ולייצר תוכן. אני עושה את הפורמט הזה בסופו של דבר בשביל להנגיש כמה שאפשר את הדברים שאני רוצה לדבר עליהם, שאני לא מספיק בסרטונים רגילים עבורכם, וצריך את הפידבק שלכם בשביל לדעת מה להמשיך לייצר. אז אני אשמח לעוד ועוד תגובות, זה עוזר